someone's head off. No human contact. And if you interact, your life is on contract. Your best bet is to stay away, motherfucker. It's just one of those days. It's all about the heat. קצת היה לי בעיות בשלוש הקפות הראשונות, האופנוע נכבה, קצת בעיה בטורים, שידרנו את זה. הגעתי ראשון, זה. אני רוצה להגיד תודה למתן ניר, שבזכותו חצי מזה לא היה קורה, לאבא, לגזגז, לירימי רייסים, לספונסר חדש, למאור, שין ממשילות שהפיק לנו את כל האירוע. וזהו, זה. All those motherfuckers that wanna step up. I hope you know I pack a chainsaw. I'll skin your ass raw. And if my day keeps going this way, I just might break something tonight. I pack a chainsaw. בידיעה שהולך להיות מוקרב מאוד קשה עד הרגע האחרון. הקפה הראשונה נגמרה בהפרש של שנייה, שביני לבין יוני באמת יש קרב צמוד לאורך כל המרוץ. טעות שלי, טעות שלו. לשמור על אנרגיה טובה, לשמור חיוביות במרוץ. בסופו של דבר בסיבוב האחרון היה פער של 4 דקות, של 4 שניות, סליחה. ובכניסה מאוד, מאוד חדה למסלול, בלתת את הכל. צמצמתי את כל הפער ועבדתי בכמעט שנייה כדי לנצח את המרוץ. רוצה להגיד תודה באמת לכל הספונסרים, KTM, לאופנועית, למישלין, תודה שאתם פה, מיטלן. ונתראה במרוץ הבא, תבואו, זה כיף. מסלול מאוד מגניב, הספיישל זה כיפי ומהיר עם קצת אלמנטים טכניים, ממש טיפה התשה מאוד טכנית, הייתה קצת קצרה, היה לנו הרבה זמן לנוח בין התשה לספיישל שזה קצת מוריד מהאינטנסיביות של המרוץ, אבל בכל מקרה היה טוב. נחכה ונראה מה יהיה מחר, שהמסלול כבר תחון עכשיו. נגיד תודה ל-KTM על התמיכה, למוסך מוטוריקה, למישלין, לאופנועית ולכל הספונסרים שתומכים ועוזרים, כמובן אשתי יסמין.